שלום לכם צופי יוטיוב, אני רוצה פה בסקירה המיוחדת הזאת להזהיר אתכם מדבר שנעקצתי מאוד חזק עכשיו על ידי חברת ישראל. אתם יכולים להתרשם, זאת הייתה הטיסה שאמורה הייתה לצאת היום, יום חמישי, ערב חג פסח, 21 באפריל 2016. כמו שאתם רואים, זה מספר הטיסה, עשרות אלפי טלפונים לחברת שדות התעופה, יותר נכון, טלפונים, שינויים, ביטולים, אלפי דברים. עכשיו אני כמובן, כמו שאני אראה לכם פה בסקירה, אני קיבלתי המון תפסים, המון המון ואוצ'רים, בלגן אינסופי. אתם לא יכולים לדעת, אתם לא יכולים לדעת שום דבר מה האמת, כמו שאתם רואים, אתם לא יכולים לדעת מה האמת. העיקר, נטור זוכה במקום הראשון, בושה לחברה כזאת. אני ממש באפיסת כוחות אחרי הצעקות שכרגע הגיעו למוקד השירות של ישראל ברחוב המלאכה בתל אביב. אני יכול להגיד לכם חברים, להיזהר לפני שאתם מזמינים, לבדוק את הטיסות, לבדוק את המלונות, לעשות בדיקה מעמיקה. אני נפלתי בסכום של 2,000 שקל, הלך לי ממש היום. 2,000 שקל, ביטול 100 שקל. תבינו, אני באמת, לכל הטסים לחול, אני מזהיר אתכם בכל לשון של בקשה, להיזהר מאוד, כי הדבר הזה, חברת ישראל, תעלה לכם ביוקר מאוד. כל חברות הסוכנות בישראל, כולם רמאים, שקרנים, בלפנים, אין מילים לתאר את הרמאות. אני אומר שוב, אני נעקצתי, החג שלי במקום שיהיה שמח נהפך להיות שחור, ממש ככה בלא מובן המילה, ובגלל זה בסרטון זה ובסקירה זו אני רוצה להזהיר את כולם, את הצעירים, את המבוגרים, את הטיולים המאורגנים, פשוט להיזהר מחברות ישראל. ארקיע ואלעל, אני אומר לכם, אני פשוט בהלם פה מהמחירים. איך אומרים, זול עולה יקר, ועל זה אני נעקצתי ממש בערב פסח 2016. אז זהו, זה מה שיש לי לומר. כמו שאתם רואים, הלקוח פשוט מדוכא, פשוט מבואס, פשוט מצוברח. אין לי מילים לומר את זה, צופי יוטיוב. אז כמו שאני אומר, תיזהרו כל אותם הטסים לחול, גם בסימים, גם בגלישה, כל הדברים האלה באים לך אחר כך ככה, אז תיזהרו. אז זהו בינתיים, צופים יוטיוב, אני מאחל לכם בינתיים חג שמח, שקט כמה שאפשר, ושנדע יותר בשורות טובות, בלי חברות זבל כאלה. אז מצטער שאלו פני הדברים, אבל מישהו צריך בסוף, איך אומרים, להתעורר ולהזהיר את כל אותם הנוסעים לחו"ל. טוב, אז אנחנו סיימנו כאן צופי יוטיוב שלכם, חג פסח שמח. תודה שהייתם וצפיתם בסקירה העצובה הזאת של לקוח מאוכזב. להתראות, חג שמח.